טוב חברים, אז תודה שאתם מצטרפים לעוד סרטון. מה שנעשה כרגע, נדבר על מניית עזריאלי, קבוצת עזריאלי בע"מ. נעשה עליה סקירה, נבדוק את המספרים ונשווה אותה לחברות אחרות בתחום, כמו עמות, אלוני חץ ואיירפורט סיטי. אוקיי? והדבר השני שנעשה, נדבר קצת על התיק, מה קורה איתו היום, תיק 2020, אנחנו מטפסים היום ב-2% למעלה, רוב המניות כבר בירוק, נשאר לנו פה מתוך, יש לנו פה איזה 18-19 מניות, נשאר לנו 5 באדום עדיין, יש לנו את אינרום עדיין באדום, סלע נדלן, קרמית, וולט דיסני ככה על האפס, 3M בהפסד של 16. אוקיי, אז שני המפסידות הגדולות שלנו בתיק, סלע נדלן ו-3M. אוקיי, בואו נחזור לעזריאלי חברים. אוקיי, קבוצת עזריאלי, בואו נראה מה עשתה לה הקורונה. בואו נראה את הבאמפ של הקורונה, בואו נראה את הדאמפ של הקורונה. מה קרה לנו פה? מה קרה לנו פה? אוקיי, אז עזריאלי מאז ראשון ל-11, ראשון לעשירי 2019 כבר יורדת, ושימו לב, ראשון לראשון 2020, משבר הקורונה נכנס לפעולה, יש לנו פה התרסקות מ-27 ל-18, היום אנחנו 18. כמו שאני אומר תמיד חברים, למי מי שחשב להיכנס לעזריאלי, זה זמן טוב. אם אתם כבר אוהבים את הביזנס הזה, אם אתם אוהבים את העסק הזה וכבר חשבתם להיכנס למניה, אז זה הזמן. אבל אני רוצה לבדוק יותר עכשיו. אוקיי, אז אנחנו מקבלים פה הנחה של 20, אנחנו מ-27 ל-18, יש פה ירידה כמעט 30% נגיד. אוקיי, הזדמנות לא רעה למי שאוהב את החברה. דיבידנד 1.3, לא איזה דיבידנד פנטסטי. שווי שוק 22 מיליארד, אחת החברות הגדולות בתל אביב. תראו את זה, אני אשווה אותה פה כאילו לחברות. זה עזריאלי קבוצה, שימו לב, שווי שוק. אפשר לראות שהיא החברה הגדולה ביותר. אבל זה לא אומר הרבה. זה שחברה גדולה לא אומר שהיא תיתן לנו תשואה לכסף שנשים עכשיו. בואו נסתכל, אז נרשום פה, נמחק מחשבון אחד, מחשבון השני, אז 22 מיליארד, נקודה 86, מכפיל PE 13.25, ונלך למאזן, כללי, פיננסים ומאזן. חברים, הרבה שואלים אותי על אינבסטינג, יש עוד אתרים שאפשר לבדוק איתם, פשוט אני, האתר הזה נוח לי, כן יש בו פרסומות וכן יש בו את הוידאו האלה שקופצים לי, אבל פשוט אתר נוח. אם יש לכם איזה המלצה לאתרים אחרים נוחים, בכיף, אני מקבל. גם אתר שיש בו חברות ישראליות זה חשוב. אוקיי, סך הקולון 18 מיליארד, אז 22 חלקי, שימו לב, אני לוקח מפה את האון, כמובן ברבעוני כדי שיראה לנו את האון האחרון, חלקי 18.5 כפול 13, היה שם מכפיל. אוקיי, אז ראה לי לפי החישוב של וורן באפט, שזה וורן באפט אוהב שהשווי שוק חלקי האון העצמי קטן מ-1.5. למה? הוא אוהב שהחברות לא רחוקות מהאון העצמי. אוקיי, ונכפיל את זה במכפיל. וורן אוהב שהמכפיל הזה מתחת ל-15. למה? כדי לוודות או לוודא שהמשקיעים לא משלמים הרבה כסף על הרווח, כמו בחברות שאפות, יש להם איזה מניות חלום שאין להם אפילו רווח והן מתומחרות מאוד מאוד גבוה.
אז זה בסך הכל כדי לוודא שלא משלמים פה יותר מדי על החברה הזאת. כן? יש איזה משפט של וורן בפט שאומר, אני אזכור אותו, ברח לי. אוקיי. לא, אני לא זוכר. תכף אני על זה. אוקיי. בואו נמשיך עם עזריאלי. אז לפי המספר, לפי החישוב של וורן באפט, אנחנו כבר במצב טוב. אוקיי, מבחינת עזריאלי. עכשיו נסתכל על המאזן שנתי. כמובן, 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 צריך להבין. אנחנו רואים פה צמיחה 15, 16, 17, 18. שימו לב. השנה הבאה תהיה פחות, חברים. למה הקורונה תשפיע עלינו חזק, אבל זה כבר מגולם, שימו לב, זה כבר מגולם איפה? מה זאת אומרת מגולם? זה מתומחר במחיר המניה, קיבלנו כבר את ההנחה, כן? ברגע שעזריאלי תדווח על הרבעונים הבאים שיהיו בעייתיים, אוקיי? זה כבר מגולם. כבר מחיר המניה ירד כל כך, כן? שכבר היא חטפה את הזעזוע, אוקיי? אז מ-27 ל-18, זה כבר מגולם במחיר המניה, לכן ברגע שהחברה תדווח על רבעונים לא טובים, המניה תעלה. קצת קשה להבין את זה, אבל משקיעים פשוט רואים קדימה. רואים קדימה רחוק. אז הם כבר מקבלים את ההנחה על המניה, והם מסתכלים קדימה. אוקיי. זה לגבי בואו ניכנס ליחסים פיננסיים, נראה מה מצבה של עזריאלי מבחינת חובות, מבחינת הדיבידנד. אז מכפיל ההון זה 1.22, שזה סבבה לגמרי, אני אוהב את זה. כל עוד זה פחות מ-1.5, מתאים לנו. בואו נסתכל על דברים. תשואה להון, מתקרב ל-10, לא מושלם, אבל בסדר. למי שאוהב. יחס נזילות מיידי 1.23, יחס שוטף אחלה. אז שימו לב, היכולת של החברה לכסות את ההון היא טובה. כל עוד זה עובר את האחד, היא יכולה לכסות את החוב שלה. אוקיי? אוקיי, יחס חוב להון ארוך טווח ביחס חוב להון כולל. אוקיי? אז לעזריאל יש חוב שהוא 55% מההון שלה, אוקיי? שזה בסדר, זה מתאים לנו. שימו לב שגם התעשייה קצת יותר ממונפת מעזריאלי, אז אנחנו, בואו נסתכל על עוד משהו, דיבידנד. דיבידנד, תראו, אופה, זה דבר שמכשיל קצת, אוקיי, תראו, יש לנו שיעור צמיחת הדיבידנד במינוס, שימו לב, הדיבידנד ירד, וזה מטריד, חברים, אוקיי? יחס דיבידנד משולם, החברה משלמת 17% מתוך סך הרווחים, שזה בסדר, זה אומר שהיא אולי יכולה להעלות את הדיבידנד, אבל כנראה מכל העניין של הקורונה, כנראה שאפילו דיבידנד, בוא נגיד דיבידנד של 1.3, אולי אפילו תצליח לשלם אותו, כי זה לא כזה דיבידנד גדול. אז אני לא יודע. כנראה היא תישאר עם הדיבידנד הקטן הזה ותמשיך איתו הלאה. אז חברים, אז מי שאוהב את עזריאלי, סבבה, אני לא שם. מעדיף חברות עם דיבידנד קצת יותר מפתה. אבל בסך הכל יש פה הנחה יפה. למי שאוהב, החלטה שלכם. אז זה לגבי עזריאלי. בואו נראה עכשיו את עזריאלי בהשוואה לחברות אחרות. אוקיי, אז מבחינת שווי שוק אתם יכולים לראות את עזריאלי, החברה הגדולה ביותר. מבחינת ההון העצמי. גם עזריאלי, מבחינת, בואו נראה, מכפיל הרווח. מכפיל ההון. פה אנחנו נרצה לראות מספר גדול יותר. אוקיי, אז עזריאלי פה עם מספר גדול, שזה טוב. פה בוא נראה עוד מכפיל הרווח.
עכשיו גם פה עזריאל היא מספר גדול, כנראה הם מחזיקים ממנה חברה קצת יותר טובה מכל השאר, או שבגלל השם של עזריאלי, או שאנשים פשוט נדבקים אליה בגלל השם הגדול הזה, כן? בגלל קבוצת עזריאלי. לפעמים אנשים הם מוכנים לשלם יותר על שם סקסי. אוקיי, מה עוד נראה פה? תשואת הדיבידנד, שימו לב, 1.3, של עזריאלי, עמות עם 6, אלוני חץ עם 2.5, לא בטוח שעמות תוכל להמשיך לשלם את הדיבידנד הגדול הזה. לא בטוח שכל החברה פה תשלם את הדיבידנד. שימו לב, עקב משבר הקורונה, כנראה יכול להיות שכל החברות יסגרו דיבידנד לרבעון או 2. יחס שוטף. פה עזריאלי עם מצב טוב, איירפורט סיטי עם מצב יותר טוב, אפילו מנוף פיננסי. סליחה, לפני כן יש לנו את ההון העצמי. ההון עצמי למאזן, כמה מתוך הנכסים, מתוך המאזן, במימון החברה. אז פה זה 53%, 45%, 38%. פה עזריאלי עם מצב טוב. מנוף פיננסי, שימו לב, החברה... לא ממונפות מאוד, יש פה חברות ממונפות יותר כמו אלון יחץ למשל, שימו לב. זהו, ותשואה לשלושה חודשים, 27%, החברה ירדה יפה כמו כל שאר החברות פה. בעיניי שווה לקנות, למי שאוהב את החברה זה זמן טוב לקנות. למי שלא אוהב, יש חברות אחרות, אפשר לבחור. אוקיי, אז... זה לגבי עזריאלי, בואו נחזור קצת לתיק. נחזור קצת לתיק שלנו, אז אנחנו ב-22 לרביעי, 2020, אנחנו ב-54, 900, כמעט 55,000 שקלים, 4.8, כמעט 5% רווח, 2,500 שקל, והיום יש לנו קפיצה. כמעט הכל קופץ פה בירוק, ומשהו שאפשר לשים לב, שימו לב לפייסבוק עולה היום ב-6.6, אחת ההחזקות הגדולות בתיק, אוקיי, אפל ב-2.2% ככה, אלפאבית C355, הנסדק עולה היום די טוב, תראו את הנסדק היום, עולה ב-2%. S&P גם סביבות ה-2%. תל אביב, כנראה תחזור מחר ירוק ואנחנו נראה את התיק ממשיך לעלות. אוקיי. חברים, אז זהו, דיברנו על עזריאלי, השווינו אותה לחברות כמו עמות, אלוני חץ ואיירפורט סיטי. דיברנו על התיק שלנו. אם אתם אוהבים, תעשו לייק, מה שנקרא smash the like, ותירשמו כעוקבים. נתראה בסרטון הבא.